אני לא מבין גדול באומנות, אבל כאיש העולם הגדול, החלטתי להרחיב אופקים ולצאת ברכבת לסיור גלריות בשכונת פלורנטין בתל אביב. בכל זאת, בעיר הזו האומנות נמצאת בכל פינה. אני מתחיל את היום עם ארוחת בוקר שנחשבת אחת הטובות בעיר. הביצה, אילוי! אבל זאת לא האמנות שאני מחפש היום. אני מתחיל מהיסודות עם אמנות קלאסית במוזיאון פרסלר. כאן נותנים במה לאמנים שנדחקו מהתודעה. יש פה תמונות מרשימות, שיהיה לי קצת קשה לשכוח. כדי להקל את מה שראיתי, אני עוצר אצל אומן גלידות. כאן הסגנון הוא יותר אבנגרד, עם טעמים כמו אבטיח ננה, גויאבה, שוקולד ג'ינג'ר והרמונים. אפילו החלטתי להציע להם טעם משלי. גלידת אמבר? למזלי, בגלריה לאומנות עכשווית דווקא כן מעודדים חשיבה מחוץ לקופסה. התמונה הזו משקפת בצורה כל כך מוחשית את העוצמה של השמש. אם תשאלו אותי, זה פשוט יפה. הצילומים בגלריית אינגה מעניקים פרשנות עמוקה למציאות, וזה מזכיר לי שגם אני סוג של סלע בים סוער. אבל אני לא רוצה להיות כבד, אז אני ממשיך ליהנות מאמנות הרחוב בדרך לתחנת הרכבת. היום היצירתי הזה הגיע לסיומו. ראיתי מלא דברים יפים. ועכשיו אני גם זוכה ליהנות מהנוף שבדרך. אוי, אם רק הייתי יודע לצייר.